ברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט לאן הלכת, ואני היום משלים את הסיפור של רננה לויאני שהקלטנו איתה כבר פרק אחד. דיברנו על הדרך שהיא עשתה מהמשפחה שהיא גדלה בירושלים ובית חרדי, חינוך חרדי, עד לזה שהיא יצאה בשאלה ויצאה מהארון, עברה לגור בתל אביב. אז כל מה שאמרתי פה ממש ממש בקצרה תשמעו בפרק הקודם. ואנחנו רוצים עכשיו להמשיך את הסיפור. אז קודם כל, רעיונה, סתם, צהריים טובים, אנחנו קטטים את זה בצהריים, מה שלומך? שלומי טוב, מה שלומך? אני גם, ימים, ברמה האישית אני בימים מאוד טובים. אז אני אשמח שתנסי לחבר אותנו כזה למקום הזה של, אם אני זוכר נכון, זה סוף הלימודים של תואר ראשון במכללת אלקנה, המכללה להוראה, ויציאה מהארון, ומה היה הכיוון שלך להמשך מאותו שלב. גם אם תיארתי את זה נכון, וגם מה היה ההמשך, לאן רצית להמשך משם. בגדול יצאתי בשאלה בגיל 20, ויצאתי מהארון בגיל 24, וכשיצאתי מהארון כבר למדתי באוניברסיטת תל אביב, וכבר 4 שנים לא הייתי דתייה בעצם, לא הייתי דתייה כבר, אז ככה זה לא היה באותו זמן. אה, בעצם למדתי תואר שני באוניברסיטת תל אביב, ואז בתקופה הזאת יותר הבנתי את מי שאני, כי בסך הכל בעולם הדתי פחות אפשר להבין, היה לי יותר קשה להבין בכלל מה זה מיניות וכל הדברים האלה, אז בעצם בעולם החילוני יותר אפשרתי לעצמי לקבל את זה. ואחרי שלמדתי תואר שני בעצם התחלתי דוקטורט בפילוסופיה. יש לי דוקטורט בפילוסופיה. רגע, אה, מה עשית תואר שני? תראה, בגדול, בתור בחורת דתייה, סיימתי גם את השירות לאומי בגיל 18, כי קפצתי כיתה, אז פשוט הלכתי להוראה כי כולם הלכו לזה. אין לי ספק כן. שאם הייתי גדלה בעולם החילוני, לא הייתי הולכת ללמוד הוראה. אני די בטוחה בזה. אבל בעולם הדתי שחייתי בו, הלכתי ללמוד הוראה. התקבלתי גם לאיזושהי תוכנית מצוינות, ואז זה היה בחינם. אז זה התאים לי ללמוד בחינם, לא היה לי כל כך כסף. באתי משפחה של 9 ילדים, אז די פרנסתי את עצמי מגיל 17, 18 וגם קודם. אז פשוט התגלגלתי לתוך זה. ואז כשסיימתי בעצם ללמוד את התואר הראשון, למדתי מנהל ומנהיגות בחינוך, פשוט כהמשך טבעי למה שעשיתי. אה, אני חושבת שאם הייתי בעולם חילוני, הייתי עושה בחירות אחרות לחלוטין. אולי כלכלה, אולי משהו כזה, הייתי לומדת. אבל בסוף כן קיבלתי החלטה טובה לעשות דוקטורט בפילוסופיה, כי דוקטורט בפילוסופיה כן מתאים לי, אז בסוף הגעתי רגע, למה אבל שהגעתי. חוץ מלימודים, כאילו בדרך כלל שלומדים חותרים לקריירה, לפרנסה, וזה נשמע שכאילו התגלגלת במוסדות אקדמיים כאלה, מהי המטרה שלך? אה, בגיל 20 כן רציתי להיות מנהלת בית ספר, אז למדתי מנהל מנהיגות בחינוך, אבל כשהתחלתי דוקטורט בפילוסופיה, רציתי, ואני עדיין רוצה, רציתי לכתוב ספר או רעיונות שיהיו בעלי השפעה מאוד גדולה, שיצליחו, והקדשתי לזה כמעט את ה-20 שנים האחרונות לשיפור הכתיבה שלי, לשיפור יכולת הכתיבה, ובעצם ראיתי בדוקטורט בפילוסופיה דרך לעזור לי לשפר כתיבה, ודרך שאולי תאפשר לי להתפרנס בקלות. כל הזמן עבדתי, כאילו עבדתי גם בהוראה, כשעשיתי דוקטורט קיבלתי 2 מלגות, מלגת נשיא לסטודנטים מצטיינים ומלגת אייסף, ועבדתי קצת, אבל גם מלגות זה כזה סבבה, יש לך כאילו נגיד 6,000, אז אתה צריך עוד קצת לעבוד, אתה יכול נגיד להגיע ל10,000, לא היה לי ילדים כן, משפחה, אז זה היה בסדר. אז בגדול, כאילו, התגלגלתי עם החיים, אבל אני שמחה שיש לי דוקטורט בפילוסופיה. מאוד. הבנתי. אז באמת מעניין, כי זה נשמע שהדוקטורט בפילוסופיה זה קצת ליגה אחרת לעומת כל הגלגולים שעשית לפני. זאת אומרת, מה היה הדוקטורט? וגם ספוילר, סוג של... אני שוב מזכיר שאני מכיר אותך דרך הספר, דיברנו עליו גם בפעם הקודמת, על האמת חייבת להיאמר. הדוקטורט בפילוסופיה קשור לתכנים של הספר, או שזה היה נושא אחר? הדוקטורט עוסק יותר ברעיון של חירות ואוטונומיה, אבל הוא פיתח אצלי הרבה את היכולת לכתוב, ואת היכולת לחשוב על רעיונות, ולדעתי זה בסיס לכתיבה של ספר. לדעת לחשוב ולדעת לכתוב, זה אפשר לי לדעתי את הבסיס לכתוב ספר, אה, אז אני חושבת שבמובן הזה זה עזר לי, זה גם נתן לי, כאילו, זה נתן לי אפשרות בעצם להתמקצע בכתיבה. אין הרבה אנשים שמתמקצעים בכתיבה, אז כשאתה כותב דוקטורט 4 שנים, אתה מתמקצע בכתיבה, אתה מתמקצע כן. בלחשוב על רעיונות מכל מיני זוויות. אז בגדול, אני חושבת שזה עזר לי.
ברמה האישית, היה לי תקופה, במקביל ללימודי דוקטורט, התקבלתי לאוניברסיטת ברנדייס בארצות הברית, והייתי שם שנה, והכרתי שם מישהי אמריקאית שהיא גם הייתה בזוגיות, ואחרי זה היא עלתה לארץ. רק אגיד את זה ככה, מה שקרה לי במקביל לדוקטורט. אה, בגדול בעלייה לארץ היה איזושהי עלייה או הגירה, זה דבר מורכב, וזה הוביל במובנים מסוימים למערכת יחסים שהייתה באלימות. אני גם חוויתי אלימות בילדות, אז בעצם במובנים מסוימים שחזרתי מה שקרה לי בילדות. אני לא אכנס לזה לפרטים, למרות שכתבתי על זה בספר שלי, פרק ראשון, שקצת מסביר על העולם הפנימי שלי. אה, אז בעצם בשנתיים השניות לקראת סיום הדוקטורט בעצם, במקביל לכתיבת הדוקטורט היה לי יחסית זמן פנוי, כי לא עבדתי עם אנשים, אז הייתי בטיפול של טראומה והחלמה, טיפול בטראומה מורכבת, שאפשר לי בעצם לחזור לזיכרונות עבר ולאבד אותם. אז במובן הזה זה שהיה לי מלגה והיה לי פנאי עם עצמי, כי קשה לעבור טיפול כזה כשאתה הרבה עם אנשים, אתה צריך נגיד כן. ללמד, או... לכתוב אפשר כשאתה עושה דבר כזה, אז הייתי כותבת. וזה אפשר לי בעצם להיות בטיפול מסוים שמאוד עזר לי לאבד את מהמם. הטראומה, ובמובנים מסוימים הוא הציל את חיי, כי מאז כבר אין לי טראומה בחיים, והאלימות שליוותה אותי כמעט עד גיל 30, בדרכים כאלה ואחרות, היא עזבה את חיי, אה, וזה דבר שאני מאוד שמחה עליו. אם זה, אני מנסה לשאול, כי אני מבין, בלי רצון להיכנס לפרטים אישיים, אבל אני חושב שאנשים שלא מכירים את הדפוסים האלה של אלימות, אז, כאילו, אז יכולים ללמוד, אם את יכולה לתאר, כאילו, מה, נגיד השאלה הקלאסית שעולה, את אומרת, חווית אלימות בילדות, ואז, כאילו, אנשים שלא חוו את זה אומרים, אז בטח את לא תרצי לחוות את זה עוד פעם. איך פתאום את, איך דווקא מתגלגלים לזה פעם נוספת? ונגיד, מה הטיפול עוזר להתמודד במצב כזה? אני חושבת שבסוף, אה, אני קראתי, יש ספר טראומה והחלמה שמאוד עזר לי לצאת מהטראומה בנוסף לטיפול, והבעיה הגדולה היא שלא תמיד אתה מודה בפני עצמך שחווית אלימות. אתה אומר, סתם הרביצו לי פה ושם, אתה מקטין את מה שקרה. הדבר השני, שבעצם במובנים מסוימים, כשאתה חווה טראומה, זה נכון גם למה שקורה עכשיו, בהקשר של השביעי לאוקטובר, כשבן אדם חווה טראומה, נניח אלימות קשה בילדות, או נניח משהו, הוא לא יכול להיות באותו רגע נוכח בסיטואציה. הוא חייב להתנתק ממנה. כי הוא באותו רגע ירגיש את מלוא האלימות, יבין כמה המצב שלו רגיש, אז הגוף ביולוגית מתנתק מהסיטואציה, כאילו מדחיק אותה, אתה כאילו נמצא בסיטואציה ולא נמצא. כן, ואז מה שקורה, נגיד עכשיו בשביעי לאוקטובר, קראו לילדים ולאנשים דברים נוראים, אז בן אדם לא יכול להיות נוכח במציאות בצורה מלאה כשקורה לו משהו ממש רע, ששורפים לו שורפים לו את כן, הבית או שהוא בסכנת חיים. הוא מדחיק את זה, הוא מדמיין שהוא משהו אחר, הוא מדמיין שהוא במקום אחר, הגוף נכנס למצב של קיפאון. עכשיו, נגיד ילד בילדות שהוא חווה אלימות, הגוף נכנס למצב של קיפאון, ואתה לא מספיק, אתה לא באמת מאבד את זה ומקבל את זה שזה מה שקורה לך, ואז במובנים מסוימים זה מה שאתה מכיר. בבגרות זה מה שאתה מכיר. אני אגיד משהו קטן בהקשר הזה, הייתי בזוגיות איתה, אז בסביבות חנוכה נסענו להורים שלה. האוניברסיטה הייתה בסביבות בוסטון, באזור בוסטון, וההורים שלה גרו באזור שיקגו. ונסענו אליהם לשבוע, שבוע וחצי, בתקופת חנוכה היה איזה חופשה באוניברסיטה, ואז היא זרקה כוס זכוכית על הרצפה והתנפצה. היא לא הרביצה, אבל... ומשהו אצלי, כאילו, זה היה מוכר. זה היה mhm, מוכר, הכרתי את האלימות הזאת, התחברתי לזה, ניסיתי להרגיע את הסיטואציה, כי בתור ילדה הייתי רגילה להרגיע סיטואציה. הרבה מהתפיסת עולם שהייתה לי בנוגע לזוגיות, בנוגע לאלימות, היא הייתה שגויה. כי בסוף אתה רואה את העולם איך שגידלו אותך. לא בכל תחום, אבל בתחומים כאלה עדינים, אתה לא יודע איך אנשים אחרים חיים. אתה חושב שככה חיים. שיש כן, התפרצויות ויש רגיעה, יש התפרצות ויש רגיעה. אז במובנים מסוימים הדחקתי את הטראומה, ושחזרתי אותה עוד פעם ועוד פעם. אומרים שלפעמים אתה עושה את זה שוב פעם, כאילו אתה אומר, אני אתקן, עכשיו באמת אני אצליח לפתור את הבעיה, ולא תהיה אלימות כלפיי, ואז אתה כאילו תתקן את הילדות, משהו כזה, אני לא אכנס לדבר הזה, אבל במובנים מסוימים אני חושבת שלא הבנתי מה מותר לעשות לי, או מה אסור לעשות, האם מותר לשמור, האם זה כן, שמישהו זורק כוס זכוכית, האם זה חריג, האם זה לא חריג, האם מותר לאיים, אסור לאיים, והייתי רגילה לזה, וזה מה שהכרתי, והמוכר, אנחנו לפעמים חוזרים למוכר, כן, מכל מיני סיבות. הבנתי. ובעצם בטיפול הצלחת לשקף את זה
עם המטפלת, מה הפער בין איזושהי תפיסה פנימית טראומטית שנמצאת איתך לבין המקום שאת רוצה להיות בו, המקום בריא, שאת שמה גבולות יותר ברורים ולא נותנת להתנהל באלימות כלפייך, משהו כזה? אני חושבת שהדבר הראשון שבאתי אליה, היא הייתה ממש מומחית לטראומה ואלימות, וזה היה טוב, כי הייתי לפני כן בטיפול שלא עזר לי, זה שהייתה מומחית לדבר הזה ספציפית עזר לי. היא הסבירה לי, זה קשור לילדות, היא ישר ידעה שזה קשור לילדות, אני לא האמנתי לה. בעצם הדבר הכי חשוב, וזה מסר לעצמי לחיים, ואני חושבת אולי לעוד אנשים, זה להכיר במצב שאתה נמצא בו. בעצם אני לא הודיתי בפני עצמי שיש לי בעיה. אני חשבתי שיש לי חיים טובים, יש לי דוקטורט, יצאתי בשאלה, אני מסתדרת בחיים, אבל בעצם הייתה לי בעיה אמיתית, מבחינה זוגית, מבחינת ההתמודדות שלי עם זוגיות, והייתי קודם כל צריכה להגיד לעצמי שיש לי בעיה, וזה פתח לי פתח. אמרתי לעצמי, רננה, יש לך בעיה, כי לפני כן לא הודיתי שיש לי בעיה. אחר כך צריך לאט לאט להתחיל לבחון, לקבל מה היה בילדות, לא תמיד אתה רוצה לקבל דברים שקרו, דברים רעים אנחנו לא רוצים לזכור. מי כן, שעשה דבר רע לא רוצה לזכור שהוא היה רע. מי שנעשו לו דברים רעים לא רוצה לזכור את הדברים הרעים שנעשו לו. אנחנו רוצים לשים את זה בצד, אם זה הגיוני, ולהגיד, תמשיך בחיים, יהיו לנו חיים טובים. כן, אבל לפעמים העבר הזה הוא רודף אותך. ומה שהיא עשתה איתי באמת זה לקחת סיטואציות של אלימות, לשחזר אותן, כי בתור ילדה הדחקתי אותם. כאילו, לא זכרת, לא... אם אני רציתי לתפקד ולחיות, אז אם היה אירוע של אלימות בלילה, ואני צריכה לישון ולקום בבוקר לבית ספר, עדיף לי לשכוח. כי אם כן, אני לא אשכח את האירוע של האלימות הזה, הוא כל הזמן... אני אשתגע. אתה יכול להשתגע, אתה כל הזמן, אתה אומר, זה כן, ההורים שלי, ברור. זה אבא שלי, עכשיו הוא מרביץ לי, מחר הוא נחמד אליי, אז אתה יכול להשתגע. אז אתה מדחיק את זה, שהמצב פחות גרוע ממה שהוא, אתה לא זוכר, אתה ככה חי. אבל בבגרות, כל הדברים האלה שלא איבדתי ושנמצאים לי בגוף הם נמצאים ואני לא מכירה בהם, הם פוגעים בי בכל מיני סיטואציות. לדוגמה, אני יכולה להרגיש חרדה, הייתי מרגישה חרדה מאוד גדולה בסיטואציות פשוטות של החיים שלא עונים לי או משהו כזה, ברמות מאוד גבוהות, כי זה ישב אצלי על דברים שקרו לי בעבר כילדה. אז בעצם הדבר הראשון זה להבין מה היה, לדון באירועים ספציפיים קשים, לשחזר אותם, לבכות עליהם, כי בתור ילדה לא הכרתי בהם, הייתי בניתוק כשהם התרחשו. אז כן. לבכות עליהם, לקבל אותם, להבין אותם. לאט לאט, זה לא יום, זה לא יומיים, אבל לקח לי בערך שנתיים. מהמם. אני לא האמנתי שאני אצא מזה, לא הייתי בטוחה שאני אצא מזה. אני חושבת שגם מי שטיפלה בי לא האמינה שאני אצא מזה, כי היה לי דפוסים לא טובים שהמשיכו גם כשהייתי בטיפול, לא אלימות פיזית כבר, אבל מערכת יחסים שהיה בה הרבה אלימות רגשית. לא חשבתי שאני אצא יום אחד לחיים שאין בהם אלימות. והיא במפגש האחרון, היא אמרה לי פעם הבאה, אני מקווה שכשתהיי במערכת יחסים תזהי את האלימות מהר. ואני אמרתי לעצמי, מה, כל חיים אני אהיה במערכות יחסים אלימות, והמקסימום שנשאר לי בחיים זה לזהות שזה אלימות. אבל בסוף, בערך אחרי שנתיים, שנתיים וחצי יצאתי מזה. אה, זהו, זה היה קשה להכיר בדברים, כן, להסתכל על המציאות, אבל אפשר לצאת מזה. לא פשוט, אבל אפשר. יפה מאוד. הבנתי. אז זה התייחסנו פה, באמת אמרת של התקופה שעשית את הדוקטורט והיה לך את הזוגיות הזאתי. אמ, ובעצם כשמסיימים דוקטורט בפילוסופיה, לא הולכים עם זה למכולת. זאת אומרת, אז לאן יכולת להמשיך משם? תראה, אני אגיד לך, אני לימדתי בסמינר הקיבוצי וגם בבית ברל וגם במכללת הרצוג, לימדתי פשוט במכללות לחינוך, והתקדמתי בעבודה רגע, הזו. עם הדוקטורט בפילוסופיה בעצם? זה היה כן, כרטיס כניסה שלך? לימדתי נגיד סמינריונים לחינוך, מבוא לפילוסופיה של החינוך, קריאה מודרכת, זה דברים מהמם. שדוקטורט בפילוסופיה מאפשר לך לעשות. הבנתי. אז שמה בעצם, באותו זמן זה היה הכיוון ההתפתחות שלך בקריירה? כן, וחשבתי שאני אשאר בזה. מה שמאוד השפיע עליי זה שאני מאוד רציתי כבר הרבה שנים, אני רציתי לכתוב ספר שיהיה בו רעיונות חדשים ושהוא יהיה נגיש לכל בני האדם, לאו דווקא לאנשים מלומדים. לא רציתי לכתוב מאמרים שיקראו אותו מיעוט של אנשים. עשיתי מחקר כזה עם עצמי, וראיתי שהרבה כותבים הכתיבה שלהם מאוד הצליחה, זה כותבים שהשקיעו המון המון שעות בכתיבה. ג'יי קיי מהמם. רולינג, לדוגמה, כתבה בערך 5 שנים את הארי פוטר, לדוגמה, איין ריינד כתבה את הספר שלה בערך 13 שנה, את מרד הנפילים, שאם אתה רוצה לכתוב משהו שהוא בעל ערך, יובל נוח הררי,
הספר שלו הוא על 8 שנות מחקר. שאם אתה, תראה, בסוף אתה לוקח כל החיים זה סיכון וסיכוי. אתה מנסה משהו, לא תמיד הוא מצליח. כן. אבל החלטתי שאם אני רוצה להקדיש את כולי לכתיבה, ולקחת את הסיכון הזה בחיים, אז אני צריכה בעצם להתפטר בסמינר הקיבוצים, והתפרנסתי, הייתי מוכרת קורסים מקוונים להשתלמויות של מורים, זו עבודה שהייתי עובדת בה בערך שעה, שעתיים ביום, מייצרת קורסים, ואז מוכרת אותם, ואם ייצרתי קורס טוב, אני יכולה למכור אותו ל10 קבוצות, ל30 קבוצות. אז בסוף התלבטתי הרבה אם לעשות את הצעד הזה, אם להתפטר, אבל קראתי על ספר על ג'ף בזוס, ספר שנקרא החנות שיש בה הכל, ספר מאוד שהשפיע עליי, וג'ף בזוס הוא גם התלבט, הוא מספר שהוא התלבט שם עם לעזוב את החברה, הוא היה סגן נשיא באיזושהי חברה בניו יורק ולהקים את אמזון, ומה שהשפיע עליו זה שבסוף, כשהוא אומר שכשהוא יהיה בגיל 80, יש איזה ספר שהוא קרא, של סופר יפני, שנקרא בין מלחמות עולם, והסופר הזה הוא בעצם מתאר את קורות חייו של משרת. המשרת הזה בעצם בגיל 80 מסתכל אחורה על החיים שלו, ועל כל ההחלטות שהוא קיבל בחיים. יש לנו לפעמים צמתי החלטה. אם אתה מקבל החלטה לצאת בשאלה, אז כל החיים שלך יראו אחרת. אתה מקבל כן, ברור. החלטה להביא. יש לך כמה, והחיים שלנו בעצם זה ההחלטות הגדולות וגם הקטנות שקיבלנו. ההחלטות שאנחנו מקבלים קובעות את המשך חיינו. כל צומת שאתה קובע משהו, אתה הולך. אז בעצם המשרת הזה הסתכל על כל האחורה, הוא בן 80, על כל ההחלטות שהוא קיבל, והוא מתחרט על כל ההחלטות שהוא קיבל, לא היה לו ילדים, הוא היה ערירי, וג'ף בזוס בעצם פיתח לעצמו את מה שהוא קורא לעצמו לזה, התשתית לחרטות, התשתית לא זוכרת, משהו כזה. בעצם הוא אמר לעצמו, כשאני אהיה בגיל 80, על מה אני אתחרט? אני אתחרט שעזבתי, שהאינטרנט היה בחיתוליו, הצטרפתי כאילו בארץ, או שאני אתחרט על זה שהצטרפתי. אני, בוודאי, אם האינטרנט יצליח ואני לא אהיה שם, אני ארגיש החמצה. אז הוא בסוף התפטר והקים את אמזון, וכולנו יודעים איך זה נגמר, אז אני חשבתי כן. הרבה, והגעתי למסקנה שאני צריכה להתפטר מסמינר הקיבוצים, והתפטרתי באמת מסמינר הקיבוצים, ובערך 5 שנים השקעתי בכתיבת הספר, שהשקעתי בשבילו את הרבה מאוד אז את בעצם בזמן כתיבת הספר, היית, נגיד, לא במסגרת אקדמית, אבל זה נשמע לי כמו לעשות דוקטורט כזה, כאילו פשוט ישבת ובנית את התכנים וזה, ובמקביל המשכתי עם הקורסים האלה שהיית מוכרת? כן, הייתה לי שגרה, כל יום הייתי כותבת 1,000 מילה, כל יום הייתי קוראת 30 עמודים, יש לי ספרייה ענקית, קניתי ספרים באותם שנים ב-40,000 שקל, כל החיים שלי סבבו סביב זה כמעט, אם נרצה ללכת, נגיד, הייתי צריכה לעשות קניות, אני אלך בשעה 12-1, אחרי שכתבתי את כתיבת הבוקר, ולפני כתיבת הצהריים, כל החיים שלי סבבו סביב זה שאני אכתוב ספר. וואי, ואני זה מעניין, פשוט נדיר, נראה לי. עשיתי את זה שישי, שבת, כיפור, בצורה, התמדתי בזה יום אחרי יום, יום אחרי יום, 1,000 מילה, ולקרוא 30 זו עמודים, פחות או שיטת עבודה מעניינת, אני רק אשאל, שבדרך כלל ספרים זה משהו אה, התוכן, הרעיון, הוא אמור להיות יותר עוצמתי מהכמות, זאת אומרת, זה מוזר כאילו שאת מדברת על 1,000 מילה ביום, זה לא מפעל, כאילו, כתיבה בדרך כלל נתפס כמשהו שצריך מוזה, אומנות כזאת, אז אני אחלק את השאלה לשתיים. קודם כל, הספר שלך בסופו של דבר מדבר על המדינה, לא, אני מקווה שאני אגדיר אותו נכון, מקסימום תקני אותי, אבל על עידוד שוק חופשי, פחות מעורבות ממשלתית, אז מה הוביל אותך בכלל לרעיון הזה, שזה הרעיון שאת רוצה כל כך להשקיע בו, ואחרי שבחרת רעיון, אז באמת, האם יש חוויה כזאת, כאילו, שאת יכולה להסביר, כי זה נשמע לי קצת, לי זה נשמע קצת מוזר, 1,000 מילה ביום, זה לא מפעל לכתוב ספר, אז אני אשמח שתתייחסי לשאלות האלה. אז אני אתייחס לשאלה השנייה שהיא יותר קלה, ואז אני אתייחס לשאלה הראשונה. אה, באופן כללי, אנשים חושבים שכתיבה צריך להיות מוזה, אבל כל הכותבים שכתבו ספרים רציניים, כתבו מתוך, לכולם יש שגרת כתיבה. ג'יי קיי רולינג לדוגמה כותבת מ-9 עד 3, יש לה כזה כתיבה שכתבה איך היא כותבת. כל כותב מקצועי שכותב ורוצה לכתוב באמת, מכריח את עצמו. ואם אם אני לא אתן לעצמי יד, אז אני לא אעמוד בו. ואם אני כותבת לעצמי 1,000 מילה, לפעמים זה באמת מלחיץ, אבל תמיד מוצאים את הדרך לכתוב את 1,000 מילה, באיכות טובה יותר, באיכות טובה פחות, אבל זו עבודה. אתה צריך, אם אני אחכה למוזה, היא לא תגיע. אז גם כותבים, גם משוררים, אנשים שעושים מוזיקה, יש להם שעות שהם משקיעים בזה. אני חושבת שאנשים שהם חובבניים יותר, רואים את זה כמשהו של מוזה. אבל, או משחקים, כמו שבן אדם משחק כדורסל סתם בשביל הכיף שלו, אבל שחקן כדורסל משחק את זה כאימון, אז מי שכותב הוא חייב לתת לעצמו, לדעתי, אוקיי. מסגרת.
בכללי אני לא באתי לכתוב ספר על חופש או על אי מעורבות הממשלה. אני רציתי, אני עדיין רוצה, שיהיה פחות סבל בעולם. זה אולי נשמע כזה יומרני או לא, אבל כמי שחוותה סבל לפעמים בחיים, אז אני מרגישה אחד הדברים שהכי שווה לחיות למענו זה להקטין את הסבל. אם לדוגמה פעם אנשים מתו מרעב, היום אנחנו לא מתים מרעב, אז אנחנו סובלים פחות. פעם אנשים היה להם כאבי שיניים וסבלו מהם תופת. היום יש לנו רופא שיניים, יש לנו פחות סבל. תמיד יהיה סבל בעולם. יש אנשים שלא ימצאו משמעות לחיים, אבל עדיין אם נקטין את הסבל, אם בן אדם יוכל לעבוד פחות, יהיה לו פרנסה טובה יותר, אם ילדים יסבלו פחות בבית הספר, אם הבריאות תהיה טובה יותר, יהיה לנו פחות סבל. ואני ניסיתי הרבה לחשוב מה חלק מקור הסבל שלנו בחיים, שבאמת אפשר גם לשנות את זה. והגעתי למסקנה, אחרי באמת המון השקעה, בערך עשור שאני חושבת על הרבה מהרעיונות האלה, זה עשור כבר, שהספר שלי גם מסביר את זה, שכדי שיהיה לנו פחות סבל, יש דברים שממשלות צריכות לעשות אחרת, ואם יעשו אחרת, חלק מהסבל בעולם יצטמצם, מעניין. ואם הסבל בעולם יצטמצם, אז מבחינתי שווה לי הדבר הזה, שווה לי את ההקרבה הזו. זה יומרני, זה גדול, אולי אני אכשל, למרות שדווקא בשבוע האחרון, שבועיים האחרונים קרו לי דברים חיוביים מאוד, אבל, כן, והתגובות מאוד חזקות למה שאני מקבלת, אבל זה סיכון שלקחתי בחיים שלי, שלפעמים היה לי תקופות קשות איתו, ואולי לא התחרטתי, אבל שאלתי את עצמי האם קיבלתי החלטה נכונה. אבל היום אני בימים טובים, אז אני די שמחה עם עצמי. יאללה. אבל התחלתי, אני חשבתי הרבה, בהתחלה רציתי להיות פוליטיקאית, והייתי פעילה בתא פוליטי, ועם הזמן הגעתי למסקנה שפוליטיקאים לא יכולים לשנות את החיים, יש עליהם הרבה לחצים, הם פועלים לטווח קצר, שהם לא מסוגלים, ומי ששינה את החיים שלנו הרבה פעמים זה הוגים. הרצל הביא חזון למדינה יהודית, אחרי זה בא בן גוריון, אבל הרצל והוגי הציונות בכלל דיברו, הביאו ספר שמתאר מה כן, יכול להיות לנו. כן, אה, רעיונות משפיעים עלינו, ספרים כן. משפיעים עלינו. כל המהפכה המשפטית התחילה מספרו של שמחה רוטמן, מפלגת הבג"ץ. ספר לדעתי לא מספיק הוגן, במובן שאיך שהוא ניתח את מערכת המשפט, ולכן לדעתי זה יצר התססה מאוד גדולה, כי גם, זה היה ספר לא הוגן. לא, הייתי נותן קרדיט גם לדניאל פרידמן, נראה לי. אני קראתי את הספר נכון, של דניאל דניאל פרידמן, פרידמן. הספר שלו יותר הוגן והוגן, הבעיה היא של דניאל פרידמן שהוא פחות קליל, ולכן הוא פחות מדבר להמונים. הספר Mhm. שמשפיע הוא גם צריך לדבר להמונים ולהיות קליל, הוא גם צריך להיות בטווח הארוך הוגן. אז אנחנו, נגיד אנשים לא יודעים על מפלגת הבג"ץ, הם רק רואים את המהפכה המשפטית, אבל בלי מפלגת הבג"ץ שהשפיעה על האליטה של הימין, לדוגמה על גלי טאוב ועל אחרים ועל הפוליטיקאים, אני חושבת שהמהפכה המשפטית לא הייתה מתרחשת. לספרים יש הרבה כוח, פשוט אנחנו לא תמיד יודעים כן, ושמים אליהם לב. אז אני קיבלתי החלטה לא לעשות בפוליטיקה, כי פוליטיקה זה שקר, ואז בזמנו הייתי בתא הגאה בליכוד, שהקימו אותו בחנוכה עם אה, אמיר אוחנה, שהיום הוא כבר שר, היינו שם 12 אנשים, והייתם את אמיר אוחנה, עוד אנשים, את אבן כהן, עוד אנשים שהיו איתנו, ואחרי בערך שנה הבנתי שאתה צריך הרבה לשקר, ויכולת ההשפעה שלך מוגבלת. ולכן זו הייתה ההחלטה שקיבלתי לכתוב ספרים, לכתוב ספר, או אולי עוד ספר, ולהשקיע בזה את האנרגיה. אם זה יצליח, לדעתי יכול להיות השפעה רעיונית, זה הבסיס של שינוי חברתי. לא פוליטיקאים, כשאנחנו כן. חושבים אחרת, אנחנו רוצים אחרת, זו דעתי. יפה. והאמת שאני רוצה רגע להתייחס לקצת סטייה מהנושא, אבל זה חלק מהכיף שלי בפודקאסט הזה. את דיברת על זה שלקחת סיכון עם הכתיבה של הספר והשקעת במשהו, אז אני מרגיש, החיים שלי התגלגלו, היום אני במקום טוב, אבל אני בעצם, יוצא ב-2013, אני לקחתי את הסיכון שלי בחיים, שלצערי הוא לא, שילמתי עליו מחירים מוגזמים לגמרי, שכאילו, אני לא מתחרט, כי תמיד קיבלתי החלטות לפי מה שאני יודע, אבל אני כואב מאוד על מה שהיה שם, ומאוד מתחבר, כאילו, דיברת על הפחתת הסבל, באמת מתוך רצון להשפיע ולפתור בעיה שראיתי, אני התעסקתי, הייתי בציבור החרדי-לאומי, ספציפית הר המור, ומאוד הפריע לי הנושא של הבוגרים, של המוסדות לימוד, וזה היה מזווית דתית, לא שהיה אכפת לי מדתל"שים או משהו, אבל לצאת ממערכת החינוך הדתי לעולם הגדול זה מכה ברמה זו או אחרת, כל אחד
לפי התהליך שהוא עבר. ורציתי לעשות איזשהו לימוד והסברה, איך אפשר לשפר את התהליך הזה של התקשורת בין מערכת החינוך הדתית, שהיא מאוד סגורה. שוב, יש שם סקאלה כזאת, אבל יש מגוון, אבל בגדול זה מכה שאני חושב שכל אחד בחינוך הדתי יכול להבין על מה אני מדבר, שאתה יוצא מאיזושהי מערכת ששומרת עליך בבועה לעולם יותר רחב. במקרה של תלמידי הרב קוק, גם במידה מסוימת מעודדים אותך לצאת, אבל אחרי זה אתה חוטף את הכאפה. ו... וזה הוביל אותי בסוף בכלל, כאילו, זה היה מחקר שהתוצאה שלו הייתה שבכלל שיניתי את כל דעותיי על העולם, כל תפיסת עולמי השתנתה, זה הוביל לגירושין ואתגרים פסיכיים, וכאילו, אני מנצל את ההזדמנות פשוט להגיד את זה, במובן הזה שבאמת לפעמים כשאתה לוקח סיכון, אז אתה לוקח סיכון, וכאילו, אה, בהתגלגלויות שעברתי, היה מצב שלא הייתי מגיע לנקודה הזאת שאני מספיק יציב כדי להעביר פודקאסט, ואני מתפתח היום כמתכנת ודברים כאלה. הייתי שם בדרך במקומות מאוד נמוכים, וזה עניין של מזל, זה עניין שיש לי מזל שבאמת יש לי הורים מאוד תומכים, שאני לגמרי, רק בזכותם הצלחתי לשרוד את המשבר הזה, וכאילו, לי חשוב רק, המסר שאני לוקח מהסיפור, כאילו, שני דברים בעצם, שתמיד נשמע את המצליחים, זאת אומרת, אלה כמו שציינת ג'ף בסוס, כאילו, אה, היה לו כסף בסוף להוציא ספר ולספר את הסיפור שלו וזה, אבל לא, הסיפור כשלוקחים עליו, סיכון, כן. נגיד משהו על ג'ף בזוס, לדוגמה ב-2003, המניה שלו התרסקה ל$6 במשבר הגדול, והיה אחרי בערך עשור שהוא עבד על אמזון, היה לו משבר ענק, החברה הייתה יכולה לקרוס, כאילו כל הפרשנים כתבו לא להשקיע באמזון. אנחנו היום רואים אותו בהצלחה, אבל הצלחה היא מאוד נזילה. כן. אז אני אומר, גם הצלחה זה דבר וגם אני אומר, כשאתה לוקח סיכון, פשוט לזכור את זה, שיכול להיות, ואני לא יודע מה, מן הסתם, כן, אני אומר, גם אם החיים שלי בסוף לא היו מסתדרים, אני חושב שאני שלם עם מה שעשיתי, כי האמנתי בסיכון שאני לוקח, אבל לזכור שאתה לוקח סיכון, אז באופן, בהטיה אוטומטית, אנחנו תמיד שומעים את אלה שהצליחו, פשוט אלה שלא הצליחו, אין להם את הקול לדבר, כי כשאתה לוקח סיכון, ההתרסקות יכולה להיות מאוד כואבת. אז גם לתכנן את זה, כאילו לנסות לקחת סיכונים מדודים, שיהיה מקומות, כאילו, איך לצאת מזה. וגם באמת, קיצור, כשלוקחים סיכון, אז לוקחים סיכון, לזכור יש גם סיכויי כישלון, ולקחת אותם בחשבון כשמקבלים את ההחלטה הזאת, ואז זה מביא אותי גם למקום של ענווה, זאת אומרת, הרבה פעמים מישהו שמצליח, אז כאילו הוא חושב, אני עשיתי א', ב', ג' והצלחתי, והוא מתעלם, ואם גם אתם תעשו א', ב', ג', אתם תצליחו, וזה בכלל לא נכון, כי אתה עשית א', ב', ג' והצלחת, והיה שם גם ד', שזה מזל, תזמון, כל מיני גורמים אחרים שהיו שם, ו... וצריך להיות בענווה, זאת אומרת, מישהו שלא הצליח, זה... אה, כאילו צריך לנתח כל דבר לגופו, אבל הרבה פעמים הוא דווקא עשה בסדר, ופשוט היו גם גורמים אחרים שגרמו לזה שהוא לא הצליח, אז בואו נהיה בענווה ולא נעשה כזה, מישהו הצליח, אז הוא באמת יודע וצריך דווקא להקשיב לו, ומישהו לא הצליח, אז צריך לזלזל בו. אני חושב שהענווה, אני אישית, זה לימד אותי המון, הענווה הזאת, שכאילו, וואלה, אה, צריך לדון כמובן כל דבר לגופו, אבל לא לעשות אוטומטית שמי שמצליח, אז דווקא עליו צריך להקשיב, ומי שלא, אז זה מעיד, בעיקר, זה לא מעיד על מי שלא, צריך לבחון את זה לגופו. אז סתם אני אגיד על זה ניצלתי עוד את הבמה משהו, הזאת. כן. כן, שבעצם ראיתי שפשוט צריך יותר זמן. נגיד שיצאתי בשאלה, אז חשבתי שבסוף יהיה לי חיים טובים, אבל יש לי חיים טובים היום, ואני לחלוטין, תפקיד האישה הדתית לא מתאים לי בשום צורה. ואם הייתי היום דתייה הייתי בדיכאון, פשוט זה לוקח יותר זמן ממה שחושבים. אתה אומר, אוקיי, כמה זמן לוקח להשתלב בחברה החילונית? שנתיים? אבל עוברות שנתיים ועדיין אתה לא בפנים, עדיין אין לך מספיק חברים. אני זוכרת אפילו בערך 4 שנים אחרי שיצאתי בשאלה. הלכתי בימים הנוראים בין ראש השנה ליום כיפור באלנבי, והייתי קצת מדוכאת והרגשתי בדידות, ואמרתי, אולי עשיתי טעות שיצאתי בשאלה. היום אני לעולם לא אחשוב ככה, כבר הרבה שנים אני לא חושבת את זה. פשוט אני חושבת שלוקח יותר זמן ממה שאנחנו חושבים. אשתי, יצאתי מערכת יחסים אלימה, אחרי שנתיים הייתי מיואשת, חשבתי שכבר אני אסיים עם זה, שאני כבר אין לי חיים טובים, בסוף זה קרה. אבל זה תמיד לוקח יותר זמן ממה שאנחנו חושבים, כן. ותמיד זה מאוד קשה, ותמיד לפעמים יש רגעים מאוד מאוד קשים. אז מה שאני אומרת לעצמי היום, שכשאתה צריך לבדוק את ההחלטות שלך, האם היה שווה לי לעשות את זה או לא, זה רק בפרספקטיבה ארוכת טווח, כי בסוף בדרך, כשאתה עוד בדרך, אתה לא יכול להסתכל אחורה ולהגיד, אוקיי, הצלחתי, מהמם. ואוקיי, אני שלם מזה, כי הדרך היא קשה. לפעמים, והרוב היא יותר קשה ממה שאנחנו חושבים, לפחות ממה שאני חושבת. יפה. אמ,
אז אני אחזור, בעצם דיברנו על זה שהתמסרת ממש לכתיבת של הספר והיה לך את כל הזה, אז את אומרת שפשוט הרעיונות של הספר זה הרעיונות מבחינתך, אחרי כל מה שלמדת, הם הרעיונות שאת מאמינה שהכי קדמו. עכשיו כן, על גבי זה יש שאלה, שזה מעניין שאמרת, את רוצה להפחית סבל, וכאילו, אני חושב שזו שאלה פילוסופית כזאת, יש, בטח בעולם הדתי, האמירה היא במקום להתעסק בלהפחית סבל, בואו נתעסק במשמעות, את יודעת, החברה החרדית הם עניים, אבל מאושרים. כי כביכול ברמה הפיזית הם סובלים, אם תעשה כל מיני מדדים אובייקטיביים של איכות דיור ואיכות חיים ודברים כאלה, אבל בסוף, בגלל שיש להם משמעות רוחנית לחיים, אז הם אנשים מאושרים. אז מעניין אותי הפרספקטיבה שלך על השאלה הזאת, כמה להתעסק להפחית את הגורמים החיצוניים שגורמים סבל, או כמה להגיד, עזוב, החיים הם סבל, אבל כשיש להם משמעות ועומק פנימי, אז זה מתגבר על הסבל החיצוני. אני לא חושבת שהחרדים יותר מאושרים מחילונים. המחקרים שעושים את זה, זה מחקרים ששואלים אותך בכללי, כמה אתה מאושר, ואנשים חרדים, ברגע שמישהו חילוני, שאתה יודע מה זה המושג של קידוש השם, שאתה תמיד צריך להראות שהכל בסדר, ו- אז החרדי יגיד 10-10. כשעושים מחקרים יותר מעמיקים על מדדים אחרים של עושר, לדוגמה כמה אתה מרגיש מאושר ברגע זה, או כל מיני שאלונים אחרים שהם יותר מדויקים, מגלים ששאלת העושר היא הרבה יותר מורכבת. אז לתפיסתי אני לא חושבת שהציבור החרדי יותר מאושר. לא, זה לא אומר שאין אנשים מאושרים בציבור החרדי, אבל זה כן, כן, מדברים על כתפיסה. המחקרים האלה, יש לך ביקורת על המחקרים, אני נוטה להסכים ואם, איתך. כן, אני חושבת שבסוף, השאלה החשובה היא גם שאלת הבחירה. אם הנהגת הציבור החרדי הייתה בטוחה שהציבור החרדי כל כך מאושר, אז מה אכפת לה לתת להם, מי שרוצה שיקנה פלאפון? הרי הם מאושרים, הם לא ירצו לעזוב את העולם הזה. עצם העובדה שהחברה החרדית עושה הכל, אם החברה החרדית אומרת, הילדים שלנו מאושרים, וכולנו רוצים להיות מאושרים, אז אם החרדים מאושרים, אז למה שהבנות לא יעשו בגרויות וילמדו באוניברסיטה? כאילו, אם הן מאושרות, הן לא ירצו ללמוד באוניברסיטה, הן לא תרצנה לצאת בשאלה. למה החברה החרדית כל כך קשה עם מי שיוצא בשאלה? הרי לפי תפיסתם, מי שיוצא בשאלה הוא לא מאושר, בסוף הוא יחזור לאבא. אז למה צריך לנדות אותו? למה צריך לכעוס עליו? למה צריך לנתק אותו? כי האמת היא שבסוף בחברה החרדית יש גם הרבה סבל. כי יש לך 10 ילדים ואין לך מספיק אוכל, אתה לא כזה מאושר. אולי, בעיקר, אני לא זוכרת נשים חרדיות, או מה שהכרתי, שהן כל כך מאושרות, הריון אחרי הריון, לידה אחרי לידה. יכול להיות שיש נשים מיוחדות שכן, זהו, אני אבל חושב התפיסה הזאת, שזה בדיוק, יש שם הטעיה כזאת של וונדר וומניות כאלה, שבאמת, יש שם כמה הטעיות. כאילו, אנשים מאוד מיוחדים מקבלים המון במה, ואז אנשים אחרים מנסים לחקות אותם, ווואלה, זה לא הולך אותו דבר. וגם דבר קצת יותר מושחת זה שהרבה פעמים אותם אנשים שהם יותר בולטים, גם מסתובב אצלם במשפחה הרבה יותר כסף, אבל זה לא, בחברה החרדית זה לא הכי ניכר על פני השטח, וזה הדבר שהכי מרתיח אותי, שכאילו, הנה, אני וכאילו כולנו פה החרדים אותו דבר, אבל יש שם מי שעם דירות ונדל"ן ומסתדרים, כאילו תכלס מסודרים מבחינה כלכלית, ויש מי שכביכול חיים את אותו אורח חיים, אבל בעוני נוראי כזה, וכביכול כביכול אנחנו באותו סיפור, וזה ממש לא ככה. אני אגיד לך סיפור לדוגמה, שאמא שלי אמרה, פעם ישבתי בבית, היא אמרה, וואי, אין לי כוח חג, שבת. אז היא ראתה אותי, אמרה, לא, שבת זה דבר נפלא. אז החרדים הרבה עוסקים בלהראות לחילונים כמה החיים שלהם מאושרים, כמה החיים שלהם טובים. ויש פער מאוד גדול בין ההצגה שהחרדים עושים לחילונים, והחילונים לא מכירים. לפעמים אני רואה את החרדים כותבים דברים, ואני כאילו יודעת שזה פשוט לא ככה. הרי החרדים כן, בסוף מתייחסים לא יפה למזרחיים, ובסוף אישה חרדית, הרבה פעמים היא עייפה ומותשת מהלידות, ואין לה שמחה, כן, וכותבים, אנחנו שמחות. עכשיו, אני לא אומרת שהיא שמחה או לא שמחה, אני אומרת שצריך להיות לאנשים בחירה. כן, בחירה, האם אתה רוצה 10 ילדים, האם אתה רוצה לצאת בשאלה, האם אתה רוצה ללמוד באוניברסיטה. יש לאנשים בחירה, יש סיכוי שהם יבחרו את הבחירות שמתאימות להם ויהיו מאושרים. הבנתי. העובדה שהחברה החרדית עסוקה כל כך בכפייה, ומונעת מהילדים שלה את זכות הבחירה, מלמדת ששאלת העושר שלהם היא הרבה יותר מורכבת. כי אם היא הייתה כל כך פשוטה, הם היו פשוט משחררים את כולם, ונותנים לכולם לבחור, וכולנו בהכרח היינו רוצים להיות חרדים, ולא היו יוצאים בשאלה כי היינו מאושרים מאוד. אז החברה החרדית הרבה יותר, פשוט היא חברה שמאוד יודעת להסתיר דברים, מאוד יודעת להציג אותם בצורה חלקית, וכולם מאוד מיישרים איזה קו. יש שם הבנתי. הצגות מאוד גדולות. אני חושבת שדווקא פחות מעורבות ממשלתית הייתה גורמת לחרדים
בסוף לחברה החרדית ולאנשים בחברה החרדית יותר בחירה חופשית. אם מישהו כן, רוצה להישאר חרדי, אני לא נגד זה. כל אדם רשאי לבחור מה שהוא רוצה, והוא צריך לשלם את המחירים שלו. היום הבנתי. החברה החרדית לא מספיק משלמת את המחירים, אז ההנהגה נהנית, כי היא קרובה לצלחת, אבל הרבה נשים, ילדות, ילדים, חיים חיים של סבל. יש לי ידיד מאוד טוב, עכשיו הוא לדוגמה, לא, זה הרבה יותר כן, גרוע, אני אגיד לך את החוויה שלי, לא, כי דווקא אני חושב כן, כן, שאני מכיר את האוכלוסייה של האנוסים, אני חושב שהם הכי מסכנים, זאת אז אומרת, תסביר מה זה אנוסים לטובת מי שלא מכיר. יש אז, כאלה שלא יודעים. כאילו ילדים, את אומרת, חיים במשפחות עניות וכאלה, ונשים עם הריונות וזה, אבל בסוף הם גדלים, ו... ועקב ההבניה החברתית מתחתנים בגיל צעיר יחסית, בגיל 20, במסגרת של להיות אברך בכולל וזה, ובעצם הכל נעשה, זאת אומרת, המון המון אנשים חיים בחברה החרדית פשוט על המסלול, כי החברה כל כך מכוונת אותך למסלול, באמת חברה מאוד מאוד נוקשה בסדר חיים שהיא מתווה לבנים שלה, גם בנות, ואז כאילו בגיל בוגר פתאום, רגע, אני רוצה לבחור באמת, כמו שאת אומרת, בן אדם מתישהו מגיע למסקנה לא כולם, אבל מי שמגיע, אני רוצה עכשיו לחשוב מה אני עושה עם החיים שלי. ואז הוא כבר אבא לילדים, וזה כאילו... ואז נוצר, והוא אומר, וואלה, אני מבין אותו לגמרי, כאילו בסיטואציה שבה הוא נמצא, הוא אומר, אם אני עכשיו, בגלל שהשתנה לי את תפיסת עולם, אני אפרק את הכל, המחיר של זה יהיה נוראי. אני לא רוצה לפגוע בילדים שלי. ויש כמות, שוב, זה בטוח לאף אחד אין מידע, אבל יש אלפים, כאילו אם תסתובבו בפייסבוק, במרחב הזה יש אלפים בציבור החרדי שהם חיים בחזות כפולה, זאת אומרת, יש להם את החזות החרדית שלהם, שהיא שומרת על הנורמות בחברה החרדית, והם שולחים את הילדים שלהם לחברה החרדית, נגיד חבר שלי שהוא אנוס, הוא עובד באיזה עמותה של החזרה בתשובה, והיה שם דיון, האם יש דבר כזה אנוסים? כי מה, כמו שאת אומרת, כולם מאושרים להיות חרדים, למה שיהיה דבר כזה אנוסים? והוא עצמו אנוס, והוא נמצא שם, והוא אומר, כן, הוא צריך לשחק את המשחק, כן, ברור שאין אנוסים, וכולם חרדים, וזה. בן אדם אז צריך לחיות סבל חיים נוראי, כפולים. כבר בזמנים, לפני 20 שנה, היו אנוסים, היה אדם שהיה עובד בחב"ד, מחזיר בתשובה, הולך לכולל, עם פלאפון על שקט בכיס. כשבן אדם מגיע למצב שהוא צריך לחיות כל החיים שלו בשקר, כי הוא יודע שהמחירים לעזוב את העולם החרדי הם עצומים, אז בטח זה פוגע לך בבסיס של החיים. כן. אז אני מבין שאני אחזור לשאלה יותר בסיסית, כי איכשהו נכנסנו לפינה של החרדים, אבל את אומרת, בצד אחד יש את ההפחתת סבל, ובצד שני בעצם הערך החיובי זה הבחירה החופשית, את לא אומרת, נגיד, יש איזושהי דרך נכונה שהיא הדרך לחיות, אלא כל אחד, יש לו את המרחב שלו למצוא איך הוא רוצה לבטא את עצמו בעולם הזה. תראה, אני יכולה להיות בטוחה שהדרך שלי נניח היא נכונה, אבל אין לי עליונות עליך. באיזה דרך אני אקבע שהדרך שאני בחרתי היא טובה יותר משלך, או באיזה דרך אתה תקבע שהדרך שלך יותר טובה משלי. אין לנו ניסוי מדעי שאנחנו יכולים לעשות, אבל באופן כללי אנחנו כן רואים שאנשים רוצים חיים טובים, הם רוצים חיים טובים להם ולילדים שלהם, אנשים מתחתנים, הנה אתה מתחתן בשנית, אנשים עדיין רוצים משפחה, גם להט"ב, רוצים משפחה, הרי על זה היה המאבקים הגדולים של הלהט"ב, לא היו על, הם היו בעיקר על פונדקאות, ילודה, נישואים, דוגמה מוסד המשפחה הוא מוסד טוב, הוא שורד הרבה שנים כי אנשים רואים בו ערך. אז אני חושבת שבסוף לא צריך שיהיה מישהו אחד שיקבע. אני יכולה לחשוב שהערכים שלי טובים, אתה יכול לחשוב, ערכים זה דבר שצריכים להיקבע, ערכים או בחירות, מתוך זה שיש לנו הרבה אפשרויות, ואנחנו לאט לאט בוחרים, רואים איזה אורח חיים הוא מוצלח יותר, ואנחנו בוחרים מתוכו. אין אף בן אדם שיש לו זכות לקבוע שהתפיסה שלו היא טובה יותר משלי או משלך, כי פשוט הוא בן אדם כמונו. ולכן הדבר הזה הוא קריטי שיהיה לנו את החופש לבחור מה אנחנו רוצים להיות. אבל בני אדם הרבה רוצים לשלוט אחד בשני. כל אחד בטוח שמה שהוא חושב זה הכי נכון, כן. והוא רוצה לכפות את זה על אחרים. ואני חושבת שאנשים צריכים להיות צנועים בדבר הזה, באמת צנועים, ולתת זה לכל אולי אדם ללכת אתגר, כי אני חושב שבדבר הזה קצת... הרעיונות שאת מביעה על חופש בחירה וצמצום מעורבות ממשלתית, זה באמת אולי מתנגש עם איזשהו טבע אנושי של האנשים, יש רצון פסיכולוגי כזה של שליטה, כאילו, ונגיד את זה נגיד מהזווית שלי כדתי לשעבר, אני זוכר כאילו אם אני הגעתי לאמונה מסוימת, אז, אז אני מאמין בה, כאילו, לא טבעי לי להגיד, טוב, אני מאמין, אבל מישהו אחר לא מאמין. מה זאת אומרת? אז זה מאהבה, אני גם, זה מה שאני אומר לעצמי, אני רוצה שהוא ינהג באופן מסוים, כי זה לטובתו. תראי, פטרנליזם, מה דתות, שנקרא.
כן, דתות מנסות להגיד שאין האמת המוחלטת. לכן אני אגיד לך דוגמה, למה הדתות, לדוגמה היהדות, משה היה 40 יום על הר סיני ולא אכל ולא שתה, ישו, דבר הרי לא הגיוני, בן אדם לא יכול לא לאכול ולא לשתות 40 יום. ישו נולד מבתולה, שזה גם דבר לא הגיוני, הרי זה לא הגיוני, כן, לא יש שם זה. ומוחמד הלך לילה אחד ממכה לירושלים, שזה גם דבר לא הגיוני. למעשה כל הדתות התחילו עם אירוע שהוא לא הגיוני. למה כל הדתות מתחילות עם אירוע שהוא לא הגיוני? הרי כל האירועים האלה, אנחנו יודעים, הם לא הגיוניים. כן. למה לפי דעתך זה מתחיל דווקא באירוע לא הגיוני? אה, אני אגיד, כאילו, הייתי לוקח את זה למקום שחלק מאוד מרכזי בדת, בחב"ד זה נקרא קבלת עול מלכות שמיים, קבלת עול. אתה צריך לזרוק, רבי נחמן, לזרוק את השכל, לקבל את העול של מה שמעליך, אז כשקורה משהו לא הגיוני, אתה מבין, טוב, אני לא מבין את זה, אני צריך להיכנע כלפי זה. זו התפיסה שלי. זה כבר פרשנות נגיד יותר מאוחרת, אבל בגדול, ברגע שאתה לוקח אירוע כזה, כולם מאמינים לו, אתה אומר, זה כבר מדע. זה לא אמונה. משה רבנו לא אכל 40 יום ו-40 לילה, זה מדע, כי זה אירוע לא הגיוני. נו, אף אוקיי. אחד גם לא יכול לערער עליו, כי זה באמת לא קרה. אבל ברגע שכולם מקבלים את האירוע הזה ומאמינים לו, לא יכול לקום משה אחר. כי כל משה אחר לא הצליח לעמוד בזה, בעצם ככה אתה מקבע את הדת כאמת. אתה אומר, הנה, משה לא אוקיי, אכל ואז אתה לא יכול לערער על זה. אתה לא יכול להגיד, הנה יש אחד אחר נולד מבתולה, כי יוכיחו שהוא לא נולד מבתולה, גם הראשון לא נולד מבתולה. פשוט, כולם כבר מסכימים שהוא נו, נולד מבתולה. אוקיי, ואז נהיה מדע. הדת היא כבר לא אמונה, שאני אומרת, אני כאדם חילוני יכולה להגיד, יש לי את הערכים שלי ואת האמונות שלי, אני מקבלת את זה שיש לאנשים ערכים אחרים. הדתות הן כאילו מתחילות כאילו ממדע, מאירוע כאילו גדול, ואז הן לא יכולות לקבל משהו אחר. אבל אוקיי. לדעתי, היהדות לא יכולה לקבל נצרות, והנצרות לא יכולה לקבל פיתוח הקתולית, את היהדות והאסלאם לא. אבל בחברה המערבית ההוגנת, שמסתמכת על שכל ישר, על היגיון ישר, אנחנו יודעים את האמת, והאמת היא שאין דרך להוכיח שהעולם שלך צודק, והדתות זה משהו אחר. אני זה מה שאני חושב, רוצה אני להגיד. חושב שאת מאוד אופטימית ביחס לטבע האנושי, אני נמצא איתך כאילו באותו מקום של תפיסת כן. עולם. גם נראה לי ששנינו עברנו תהליך לא מובן מאליו של יציאה בשאלה, זאת אומרת, כי מה אני בא להגיד? אני פתאום קלטתי כשיצאתי בשאלה שדפוסים שראיתי אצל דתיים, קיימים גם אצל אנשים שלא משהו, כאילו, אתה יכול להיות דתי גם בלי אירוע יוצא דופן, אבל דתי של טבעונות, דתי של כל מיני התנהגויות, דתי של סוציאליזם. עם כאילו כל מיני אנשים שהגיעו לאיזה שהם מסקנות שיש משהו שהוא נכון, בלי איזשהו אירוע על-טבעי ברקע, אלא פשוט כי מעולם הם לא כאילו, אני מרגיש שהחוויה שלי של יציאה בשאלה זה קפיצת מרחב, כאילו, אה, שהכרתי עולם שלם ומלא, העולם הדתי הוא עולם שלם ומשכנע ורציני, ולהבין אם כל כמה שהוא רציני, אני הגעתי בסוף למסקנה שהוא לא נכון. וכאילו, אני היום די... אני פופוריאני כזה, כאילו, דברים שאני יודע שהם לא נכונים, אז הם לא נכונים. מה נכון, זו שאלה פתוחה, אבל להפריך דברים, אני כן מחזיק שזה מאוד חזק. אנשים לאו דווקא אוהבים את זה. ו, ואז אני בעמדה כזאת, יש דברים שבאמת אני אפסול, אני אישית לא מאמין בדת, ובתורה משמיים וכל מיני אמונות כאלה. מצד שני, חושב שזה מתחבר לדברים שאמרת, אין לי תשובה מה נכון. זאת אומרת, להגיד מה לא נכון זה שאלה אחת, להגיד מה נכון, שאלה אחרת לגמרי שאין לי מושג כלפיה. וזה משאיר אותנו, אני חושב שרוב האנשים לא נמצאים בעמדה כזאת. רוב האנשים, הנטייה של בני אדם, נראה לי שיש לזה גם מחקרים בפסיכולוגיה, הטיית האישור. זאת אומרת, בן אדם תופס לעצמו איזשהו נישה, ואז הוא משכנע אותו, את עצמו, קשה לו להרפות ולהגיד, אני לא יכול להגיד מה נכון. אז לא הייתי מסכימה? תולה את זה רק כן. בדתות. גם, אבל זה נגיד, הדתות זה מופע מאוד, מאוד קיצוני של זה, שמאוד כן, שרוצים ממש לשלוט. עכשיו, בוודאי, תראה, כמו שיש לנו קרב לאכול דברים לא טעימים, דברים טעימים אבל עם מלא קלוריות ולא בריאים לנו, נגיד צ'יפס ושוקולד, כן, כי אבולוציונית אנחנו נמשכים למזון עתיר שומן, כדי שיהיה לנו שומן, כי בעבר היה לנו מחסור במזון, אז זה נטייה שלנו. מסכימה, יש לנו כל מיני נטיות. כן, אז יש לנו נטייה לשלוט. מסכימה איתך שבני אדם, מפלגות, אנשים אוהבים לשלוט באחרים, בסוף כולם רוצים לשלוט אחד בשני, אני מסכימה איתך שזו נטייה אנושית, ואני חושבת שזו נטייה אנושית שאפשר בסוף אולי, אם אנשים יותר יבינו אותה, יבינו את המחירים שלה, אולי קצת כן, תשתנה דעתם, אבל אני מסכימה איתך שהנטייה האנושית היא לשלוט באחרים. הבנתי. טוב, זה חלק מהאתגר של הרעיונות. אני אשמח רגע, אנחנו יחסית מתקרבים לסיום, אז השקעת המון שנים בכתיבה של הספר והיית טוטאלית בתוך זה, אבל מתישהו עשית שינוי, זאת אומרת, סיימת לכתוב את הספר, כי היום את לא מתנהלת באותו אופן, אז מה היה ההמשך אחרי השנים של הכתיבה?
כן, אני כבר שנה וחצי כמעט מאז שסיימתי את הספר. הייתה לי שנה שהשקעתי המון בשיווק של הספר, שהיה בהתחלה מאוד מאוד קשה. לקח לי בערך חודשיים למכור 13 ספרים, אפילו 10. אבל בחודשים האחרונים יש לי הרבה הרבה יותר תנועה. וכתבתי גם עכשיו אחוזי מפיץ, וזה ייכנס לחנויות הספרים, אז בעצם השקעתי את ה... ויש סיכויים גבוהים שהספר יופץ בצורה מסיבית, עוד לא סגור, אבל... אז בעצם השקעתי כדי לקדם את הספר גם כתבתי שני סיפורים אישיים, כי רציתי כזה שאנשים יותר יבינו את העולם שלי, אז שנמצאים באתר שלי, אחד על הלימוד בילדות והשני על הכתיבה של הספר, אז זה לקח לי קצת זמן, גם משאב נפשי, לכתוב על לימוד בילדות, זה היה דבר שלא חשבתי שאני אכתוב עליו אף פעם, כתבתי עליו, ואני חושבת שהוא חיזק אותי, למרות שמבחינה משפחתית היה לזה מחירים, זה די הוביל לנתק משפחתי מוחלט, מאז ועד Mhm. היום. אז זה לקח ממני משאבים. כשסיימתי את זה, השקעתי הרבה בשיווק, דיברתי עם אנשים, התראיינתי לפודקאסטים, ואני מקווה שבחודש, חודשיים הבאים אני אגיע לשלב הבא של השיווק שלי, שאני אוכל כבר למכור בצורה יותר מסיבית. זה פרויקט ארוך טווח, שהרגשתי שאולי אני אכשל בו הרבה, הרגשתי את זה, בשנה האחרונה הייתה קשה, אבל ספציפית עכשיו יש לי הרבה תקווה מכל מיני כיוונים, אז אני קצת אופטימית. מה שכן, התגובות לספר מאוד מאוד חיוביות מספקטרום מאוד רחב של אנשים, אז זה השקעתי, כאילו בשיווק. אוקיי, הבנתי. אז ואז כאילו במקביל את פשוט עושה עבודות נוספות לפרנסה, זה בגדול ככה את עבדתי נהלת. בהייטק עד לפני בערך חודשיים, אז עבדתי, Mhm. כאילו התפרנסתי פחות אפילו ביכולת שלי, זאת אומרת, השקעתי להתפרנס ולקדם את הספר. עכשיו אני קצת עובדת בהוראה, למרות שיש לי כמה אופציות יותר טובות יותר לעתיד, יש לי איזשהו מרכז, מכללה אקדמית, לא לחינוך, שאולי אני אכנס, יש לי כל מיני אופציות, אני עובדת כדי לפרנסתי, אני לא ממקסמת את יכולת ההשתכרות שלי, תאורטית אני יכולה להרוויח יותר כסף, אני משקיעה פשוט הרבה אנרגיה בשיווק של הספר, בקידום של הספר, בפגישות. כן. אני רואה בזה את ההמשך הישיר של ההקרבה שהקרבתי בשביל הספר בכתיבה. ההתחלה הייתה קשה, כי באמת לקח לי שבועיים עד שמכרתי ספר אחד, לקח לי בערך חודשיים, שלושה, עד שמכרתי 10 נראה לי ספרים. פשוט את כאילו לא בדיוק אנשים אה, אפילו לא רצו את הספר בחינם בהתחלה, אבל אני מה חושב שעזר אבל לי זה שגם, להיזכר. לא יודע אם שיווק זה הצד החזק שלך, כאילו משפט כזה, לקח לי שבועיים למכור ספר, זה פשוט, הוא לא קשור לעולם השיווק, מבחינתי, כמה שאני מכיר את העולם לא, הזה. אני אגיד לך מה קורה לספרים. אני חושבת שיווקתי קורסים, ועובדה שהיום אני מכרתי כבר כמה מאות, ואפילו יותר, ואני מתקדמת. אני חושבת שלספר זה מוצר שקשה למכור אותו, כי יש המון המון ספרים, ורובם לא כל כך שווים. זו האמת, ספרים, אנשים כותבים המון ספרים. אני כקוראת ספרים מאוד מאוד כבדה, היום פחות, הרבה ספרים הם לא כאלה מעניינים, הם חוזרים אחד על השני, אתה קורא פרק כן, אחד, המשך הפרקים, בעיקר אני מדברת על ספרי עיון. אתה קורא את הפרק הראשון, הבנת את כל הספר. לאנשים אין הרבה אמון בספרים, בעיקר ספרים שמחבר הוציא אותם. אבל ברגע שספר הוא מוצלח, ויש לך ביקורות טובות, ויש לאנשים אמון, אתה כבר יכול למכור הרבה. כי אין הרבה כן, ספרים שאנשים מאמינים להם. לכן, ההתחלה שלי, אני התחלתי, 5 שנים שכתבתי את הספר, במובנים מסוימים התנתקתי מהרבה אנשים, כי השקעתי בכתיבה ועשינו 2 ילדים, אז לא היה לי זמן, וחזרתי ולא כתבתי ברשתות בכלל. באתי מכלום, אף אחד לא היה חייב לי שום, לא הלכתי שום דבר. המשפחה שלי לא תמכה, בסוף גם מותק הקשר, אבל בדרך כלל לאנשים יש מעגלים מסוימים. אני באתי כן, מאפס מעגלים, לכן היה לי קשה, אבל כשאנשים כבר קראו את הספר, רבים מהם המליצו עליו, והווירליות שלו המשיכה. אז אני רואה את זה, אני חושבת שלמכור ספר זה מאתגר בהתחלה, לפחות איך שאני התחלתי, אבל בסוף אם התגובות לספר חיוביות זה ייקח זמן, אבל יש סיכוי גבוה שזה יצליח, אבל צריך לחכות. אבל אני יותר יפה. אופטימית היום מפעם. טוב, אני ספר שמח זה לשמוע, מוצר כן, קשה. מאוד. כן. וגם נראה לי סטטיסטית, לא, רוב מוחלט של, זה קצת דומה למוזיקה, רוב מוחלט לא, פרנסה לא נמצאת שם, בגדול. נכון, אבל אם הספר אה, יצליח יותר, אז הוא כבר פתח לי כמה דברים מאוד רציניים בספר. מעולה. אני חושבת שיפתח לי עוד. רק צריך, כמו כל דבר בחיים, להתמיד. כן, להתמיד ולא להרים יפה. ידיים, כי הדרך קשה. אה, כן, אני חושב, כאילו, אנחנו באמת קרובים לסיום הרעיון הזה, וזה כבר הפרק השני שמסכם,
אז באמת, הסיפור שלך נותן השראה להתמדה ממש, כי עברת כל כך הרבה, והתמסרת לרעיון מסוים, ו... והייתי מוסיף התמדה וגם פעולה בצורה חכמה, זאת אומרת, זה גם ניכר שאת שוקלת את הצעדים שלך, זה לא כזה הסתערות ראש בקיר, אלא את כן שוקלת מה הצד הנכון, איך כן, עם לקיחת סיכון, גם לקחת אמצעי זהירות, וזה באמת מרגש. אני מאוד מקווה לראות באמת את הפריחה יותר ויותר, גם אני מזדהה עם הרעיונות שהספר הזה מעביר. אה, אז היה לי מאוד מעניין. אני בטוח שגם למאזינים שהגיעו עד פה, להכיר ככה את הסיפור האישי יותר לעומק. אם את רוצה להגיד איזה שהם דברים שלך לסיום, לפני שנסגור את ההקלטה, אז המיקרופון שלך עכשיו פרי סטייל, מה שבא לך. אז רציתי להגיד לך תודה רבה על השאלות המנחות ועל זה שהקלטנו שוב פעם וככה קצת העמקנו בדברים, ושמחתי מאוד על השאלות ועל הדיון, זה היה דיון קצת שונה מהרגיל, כי אתה באמת גם יוצא בשאלה, אז אתה יותר מכיר את הניואנסים, את העולם הזה ששנינו בעצם כן. באנו ממנו. גם נראה לי, אבל לי היה חשוב מהצד שלי, כי קראתי את הספר, ואני אישית מרגיש החוויה שלי להבין רעיונות כשאני גם מבין את הבן אדם שם מאחוריהם, היא הרבה יותר עמוקה. אני תמיד כאילו מחפש גם את ההקשר האנושי. זאת אומרת, יש לי הרעיונות את הזכות לעמוד בפני עצמם, אבל אני מרגיש שההבנה היותר עמוקה שלי למה שקורה זה כשאני גם מבין את הבן אדם, והרגשתי, בגדול זה סוג של משהו שאני מנסה להרוויח דרך הפודקאסט הזה, שאנשים שמעניינים אותי וראיתי שהם כותבים מעניין או פעילים בצורה מעניינת, אז גם להבין את המרחב האישי שהם נמצאים בו, כמה שהם רוצים לפתוח את זה, כי ככה אני מרגיש שאני יותר עשיר במפגש שלי איתם. אז ממש תודה על הזמן, גם מה שאת הקדשת, ואני מקווה שזה יעזור בהמשך השיווק והפיתוח של הספר, ואני מקווה שגם מי שהגיע לכאן, עד לכאן מהמאזינים, נהנה, ותודה. תודה רבה, שמחתי להיות כאן.